אז בוקר טוב או לילה טוב לכולם. פרשת אמור, זוהר הקדוב, תשע"ג. כך אומר בפרשת אמור באות א', ויאמר השם אל משה אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו. אמר רבי יוסי, מה יטמע? דע לקבל דע, דכתיב לילה, ואיש או אישה כי יהיה בהם אוב או ידעוני, מות יומתו. ושם מכלי אמור אל הכהנים. אלא כיוון דעזר לו לישראל, לקדשה לו בחולה, עזר לו לכהנה, לקדשה לו. וכן הלווים, לכהנה מניין, תכתיב אמור אל הכהנים. לליווה הם מניין, תכתיב ואל הלווים תדבר, ואמרת עליהם. בגין דשתקחון, כולו זכאין קדישין דחיין. ויאמר השם, הסולם עוד א', ויאמר השם אל משה וגומר. ויאמר השם אל משה, לנפש לא יטמע בעמיו. מה זה לנפש לא יטמע בעמיו? שהנפש לא יטמא. לא מה שהגוף לא יטמא, שהנפש. אסור שהיא תהיה טמאה. מה זה טמא? טמא זה אומר שיש לו קשר למוות. קשר לחוסר חיות. אנחנו יודעים שטומאה באה מחיות, חיות שנפסדה. למשל, כידוע, גוי שמת לא מטמא באוהל. אם למשל יש אוהל או בית ששם נפטר גוי והיה שם כהן, זה לא מטמא אותו. אבל אם יהודי היה ונפטר, זה מטמא אותו. למה? כי ביהודי יש קדושה. והיות ובקדושה יש בה נפסדות מהקדושה, אז מיד עוטים הקליפות על המקום הזה. אנחנו יכולים לראות רק משל, אבל זה רק משל. לכך שאם יש משהו שיש בו חיות, כמו למשל בשר, או בעל חי שמת, אז אחר כך הוא מעלה ריקבון מאוד מאוד גדול. אבל אם שם דומם בצד, אבן, היא לא נרכבת כל כך. אין בה כל כך הרבה התלאה בדבר שיש בו חיות, הוא זה שכשאני לוקח את החיות, יש מקום לקליפות להיכנס. אז לכן צריך להיזהר. היות ועם קדוש, כמו עם ישראל, שנבחר לתפקיד חשוב, אם הוא לא עושה את תפקידו, ולוקח את החיות האלוקית ממנו, אז הוא פוגם יותר. כמו אדם, אם אין לך תפקיד, אז אתה לא פוגם. אישה לא נשואה, היא פחות פוגמת מאישה שכבר נשואה. אדם שהוא בעל תפקיד, כשהוא פוגם, הוא פוגם הרבה יותר קשה. כשהוא לא עושה את תפקידו, מאשר אחד שאין לו תפקיד, אבל לא עשה את תפקידו. לא עשה תפקיד חשוב. אז הוא אומר, לנפש לא יטמע בעמיו. אז זה טומאה, אסור לו להיטמע. אמר רבי יוסי, מהו הטעם? אומר שזהו כנגד זה שכתוב למעלה, ואיש או אישה, כי יהיה בהם אוב או ידעוני. מות יומתו. מה זה אוב או ידעוני? הרגשה או ידיעה? אוב זה מצד הרגשה, ידעוני זה מצד הידיעה. אומר שההרגשה נמצאת בי והידיעה נמצאת בי, לא אצל העליון. נמצאת בי ואני יודע אותה. זה נקרא אוב או ידעוני. כל מיני מגידים למיניהם שרוצים להיות האלוקים עצמם. אם יש כזה דבר, מות יומתו. למה? מכיוון שכל התומה, אב כל התומה, זה ההיפרדות מהבורא, שזה נקרא מוות. והמוות הוא גורם לתומה. אז אם בא בן אדם ואומר, בי הידיעה, לא בבורא. בי הרגשת האמת, לא בבורא. לא בקשר שלי אליו. אני לא צריך להניח תפילין, לשמור שבת, לעשות מה שהבורא רוצה.
זה לא בבורא, זה בי. אני מרגיש את הדברים מתוכי. הם קצת משתכללים ומוכנים להשתמש בבורא ולמרכיב. הבורא נותן לי, אבל לי הוא נותן את הידיעות הללו. לא למישהו אחר. כדאי לך לשמוע לי, כי אני יודע את הדברים. אז כל הידעונים הללו, שהדעת נמצאת בהם, ולא בקדוש ברוך הוא, ולא בתורה, אלא הם מבינים איך שהם רוצים כל דבר, והם מרגישים את הדברים, והם גם מסלפים את התורה כתוצאה מזה, והם מבינים את התורה רק איך שהם רוצים. אז מלא מות יומתו. שסמיך עליו הכתוב, אמור אל הכהנים. מה קשור? שאמר אמור אל הכהנים. משום, כיוון שהזהיר את ישראל שיקדשו את עצמם בכל, הזהיר גם לכהנים שיקדשו עצמם וכן ללווים. אז למה הוא מזהיר אותם שיקדשו את עצמם? מכיוון שיש סכנה גדולה בעם ישראל אם הוא לא מקדש את עצמו, שכל החורבנות באים לעולם בגלל דייני ישראל, בגלל חכמי ישראל. למה? או בגלל ישראל כלפי אומות העולם. מכיוון שהם בעלי התפקיד. שואל מתניה, האם זה שאדם הוא גדול, בעל תפקיד, זה למעליותה או לגריותה? שרם אחד, יש בו קדושה. הוא מעידך, הוא מתמא, שקדושתו נפסדת. אז הוא שואל, האם כדאי להיות בעל תפקיד או לא? מה התשובה? בטח שכדאי. נשאר אותך אחרת, כדאי בכלל לחיות? הרי אם אני אמות זה יהיה לא טוב, אז אולי לא כדאי לחיות. זה גם תפקיד לחיות. התשובה היא שאם לא תחיה, לא תוכל להתקדם ולא תוכל לפעול כדי לתקן את עצמך. זה נכון. מי שלא יורה, לא מחטיא. ואני עלול לעשות חטא, אז אני לא אירה, ואני לא אכתה. כן, אבל אז גם לא תפגע במטרה. ויש לך מטרה. אז מה לעשות? לראות, לחיות, לפעול, אבל בצורה נכונה. אז מה נעשה? אז אני אזהיר אותך, מה לעשות? ואני מזהיר אותך מראש. ולכן מזהיר ומזרז את האדם, את עם ישראל, שמה מקדוש? לעשות את הנצרך מהם, מכיוון שכל העולם תלוי בהם. אנחנו רואים את זה ממש בחוש, איך כל העולם סובב סביב ישראל. מה שקורה בישראל משפיע על כל העולם, ארץ קטנה, בקושי אפשר לכתוב את השם שלה על הגלובוס. וכל העולם סובב סביבה. איך זה יכול להיות? אבל זה פשוט שזה כך. למה? כי הקדושה, הכל סובב סביב הקדושה. גם כשכועסים על מישהו, למה כועסים עליו? לא אדישים אליו. כמעט ואין מישהו בעולם שאין מדינה שאדישה לישראל. יש הרבה עמים שאדישים לארצות אחרות. לברזיל, ליוון. אבל ישראל, לא רק בדור הזה. כולם מאשימים את ישראל אם משהו לא בסדר. כמו הדתיים, כולם אשמים, הכל אשמים הדתיים. למה אשמים הדתיים? כי מצפים מהם, מה דתי וגנב. החילונים מותר לו להיות גנב, רק אם הוא דתי אסור לו להיות גנב. כי זה מאוד מקומם את האדם, שאם אתה דתי ואתה צריך, כך אומר לו החילוני, תראה, אתה אדם דתי, ואתה צריך לייצג בעיניי איזושהי שלמות, ואם אתה פוגם, אז כל השלמות שלי נפגמה. ולכן, אני מצפה ממך, בתור אדם דתי, אל תפגום בתמונת השלמות שלי, כי זה פוגע בי. כך אומר הגוי לישראל, אומר, תראה, ישראל, אתה אמור לקשר אותי לבורא, אם אתה פוגם, אני מת לגמרי, אז אני מאשים אותך. אם הייתי אדיש אליך, אז זה לא היה שנאה אפילו, אין לי קשר אליך, אז אני אדיש אליך. כמו שאני אדיש לכך שיש לג'ו הפרסק במקרב. זה לא קשור אליי. זה ג'ו באפריקה.
אבל אם זה משהו שקשור אליי מאוד, אז זה כואב לי, זה מפריע לי. אם אשתך מתנהגת לא בסדר, זה מפריע לך. אבל אם אשתו של ג'ו מאפריקה התנהגה לא בסדר, זה לא נוגע אליך, לא אכפת לך. למה לא אכפת לך? כי זה לא נוגע אליך. אתה אדיש לזה. למה לאשתך אתה לא אדיש? שתתנהג לא בסדר. מכיוון שזה אשתך, זה כואב לך, ואתה כועס עליה. אז אם אתה כועס עליה, זה אומר שאתה מנותק ממנה יותר מאשר מאשתו של ג'ו מאפריקה? לא. זה שאתה כועס עליה, כי אכפת לך ממנה, כי יש לך דרישה ממנה בדווקא, כי אתה מבין שיש לה תפקיד כלפיך. אותו דבר אומרות העולם לעם ישראל. ולכן מזהיר דווקא את עם ישראל, כי רק במקום שיש קדושה, אם נלקח את הקדושה, אז יש טומאה. לכן כשהחילונים כל כך צועקים על, על, על הדתיים, אז אנחנו מבינים שהחילוני רואה בנו משהו שמייצג. בבקשה. מוכנים להשמיד אותנו? הם לא מוכנים להשמיד אותנו. זה מה שמתגלה אליהם. זה כמו שהילד רואה שהאבא מעניש אותו. הוא שואל, מה, הוא באמת רוצה להשמיד אותי? אבא שלי רוצה עכשיו להשמיד אותי? אבל לא, אבא שלך לא רוצה להשמיד אותך. או מישהו שמושך לחברו בפאות, או בגרסה החילונית, שהילד מושך לילדה בגן בצמה. האם הוא באמת בגלל שהוא שונא אותה? לא, הוא רוצה תשומת לב. או שהילד צועק, אז הוא באמת רוצה רק לעשות רעש? לא. הוא רוצה תשומת לב. אז אנחנו מסתכלים מעבר למילים. יכול להיות שהוא צועק משהו, אבל הוא רוצה להגיד לך משהו אחר. הוא אומר לך, הוא צועק, והוא חושב, גם התינוק חושב שהוא באמת צועק כי הוא רוצה לאכול, הוא רוצה את הקרבה שלהם. הוא מרגיש כך, הוא מרגיש שהוא רוצה לאכול. הוא מרגיש שאני מרגיז אותו. ככה מרגישים אומות העולם, שאנחנו מציקים להם מאוד, שהלוואי ולא היינו. אבל למה הם מרגישים ככה? אנחנו לא מקבלים את התפקיד שלנו. תחשוב שבן אדם כואבת לו היד, הוא כואבת לו השן, הוא רוצה רק להסיר אותה. אבל למה? כי היא שייכת לו. אם זה השן של מישהו אחר שהיא לא שייכת לו, לא כואב לו. כואב לו השן שלו. כואב להם היהודי שלהם, שצריך להוביל אותם. אז למה הם רוצים להשמיד את הראש הזה? כמו שאדם, כשכואב לו מאוד, הוא אומר, אני לא רוצה יותר את הדבר הזה שכואב לי. כי הכאב מוליך אותם, ולא השכל הישר. אם היה להם שכל ישר, הגויים, מה הם היו צריכים? היו בהם אלינו בדרישה. יהודים, בואו אנחנו נעשה בשבילכם. מה אתם צריכים כדי לשבת ללמוד חומת הקבלה, להפיץ בעולם, לראות, להראות לנו את האמת? מה צריך לעשות? צריכים לתת לכם נפט? קחו נפט. אתם רוצים לשבת ללמוד תורה? שבו תלמוד תורה. רוצים בית מקדש, בואו נמנה לכם בית מקדש, תוכלו להקריב קורבנות. בואו נעשה הכל בשבילכם, רק תוליכו אותנו. אבל מה הם עושים במקום זה? אומרים, אתם לא בסדר, אתם רעים, הדתיים לא בסדר, הרב לא בסדר. למה? כי תלמיד שגלה, גלה רבו עמו. אז למה את הנביאים שבאו והתריעו, כל כך רדפו? למה את אליהו נביא רדפו? את ירמיהו רדפו? שואל, כהמשך לשאלה שלך, מתניה, אם היד באה בעילה על הראש, שהוא לא עושה את תפקידו, מה יועילה שתבקש להוריד את הראש? הלא מקור החיות שלה, לא יועילה. לא יועילה. אז למה היא מבקשת את זה? כי חסרת היגיון. אם היה לה היגיון אמיתי, היא לא הייתה מבקשת להוריד את הכלל, אלא לאתגר אותו, לתת לו מקום. לכן, אומות העולם צריכים להיות חסידי אומות העולם. נראה הלאה. כיוון שהזהיר את ישראל שיקדשו את עצמם בכל,
הזהיר גם לכהנים שקדשו את עצמם, וכן ללווים, מעין לנו, לכהנים, כי כתוב אמור אל הכהנים. שם הדרגה הגבוהה מלשון אמירי העצים. מעין לנו ללווים שם קו שמאל, כי כתוב וללווים תדבר. ואמרת עליהם, כדי שימצאו כולם צדיקים קדושים וטהורים. תהיינו, כל עם ישראל, לכל גווניו, צריך להיות קדוש. גם ישראל שהוא קו אמצעי, גם כהן שהוא קו ימין, וגם לוי שהוא קו שמאל. אז לכן מזהיר ומזרז את כל עם ישראל להיות קדושים. לא להיות טמאים. שלא יהיה בהם אוב או עידוני המנותק מהבורא. עוד בית. עוד בית. אמור אל הכהנים בני אהרון. מה איתה מה? אחה בני אהרון וחילי הדנה די בני אהרון אינו? אלא בני אהרון ולא בני לוי. דה אהרון דהו שירותה דכל כהנה דאלמה, דבית רקוד שבריחו מקולה, בגין למעבד שלמה באלמה. ובגין דה אהרון אורחו יסליקו ללהי, בכל ימוי דה אהרון הרה משתדל להסגעה שלמה באלמה. ובגין דה אורחו ייקח, סליק לקוד שבריחו להי, למעל שלמה בפמל יד הלילה, ובגין כך אמור אל הכהנים בני אהרון. כן. עוד בית הסולה. אמור אל הכהנים בני אהרון. שואל. מהו הטעם שכתוב כאן בני אהרון? וכי אני יודע שהם בני אהרון? אני מבין שהם בני אהרון. אמר לו, יש פה הוראה מיוחדת. אני רוצה לומר לך, אלה בני אהרון מלמדנו ולא בני לוי. כי הרי לוי, הוא היה מעל אהרון. אז אולי אני אגיד שזה בני לוי או בני יעקב. אני יכול להגיד סתם בני ישראל, כולם היו בני ישראל או בני יעקב. ולוי היה בנו, אז היה בנו של לוי. אולי של קהת, אולי של אמרם. לא, דווקא אהרון כי הוא השורש. לא מעליו. פה אהרון הוא שורש. למה? כי אהרון הוא התחלה לכל כהני העולם. לא התחלה לפניו. הוא הימין והוא התחלה לכל כהני העולם. מה זה כהן? ימין. כל ימין בא ממנו. אבל היה ימין לפניו. היה לנו את שם חם ויפת. אבל כן, אבל בתוך עם ישראל, בתוך בני ישראל, בגאולה, הוא הימין לכל כהני העולם. כמובן מדובר על כהני ישראל. כי בו בחר הקדוש ברוך הוא מכל, כדי לעשות שלום בעולם. אז מה התפקיד של כהן? לעשות שלום. יאר פנה אליך וישם לך שלום. מה זה שלום? שלמות. התפקיד של הכהן, שהוא המקשר בין העם לבין הבורא, לעשות שלום. בין מי למי? בין העם לבורא, בין ישראל להשם. הלוי עוזר לו, השמאל, אבל זה התפקיד של הכהן, להיות מקשר. בדיוק לפעול על הנקודה שמקשרת בין השלמות הבלתי תלויה שהיא הבורא, לבין הדבר המאוד תלוי בשלמות שלו, שהוא דבר מצד עצמו, הגוף, הבריאה, עם ישראל, מצד עצמם, הם חסרי שלמות. הם דבר מת. הוא מקשר בין המת לבין החי המוחלט. זה התפקיד של הכהן. כך מייצרים שלום. שהשלום הוא מקשר בין בית הפכים. כמו אסיר. למה אסיר? כשכתוב שחולם על סיר, אז ידע שיהיה לו שלום. למה? כי מה עושה אסיר? מקשר בין המים לבין האש, בית הפכים. שם את המים על האש, אבל אתה תחסיר. הרי אם תשים ישירו את המים על האש, זה יחבא, אם יקבו את האש, או המים יעדו, או האש תיעדה את המים. המים יבואו יותר חזקים.
אז שמים סיר באמצע. מה עושה הסיר? מקשר. זה התפקיד של הכהן, לקשר. וזה היה התפקיד של אהרון. אז הסיפורים הרגילים ששני אנשים רבים, לזה אומר הוא אוהב אותך, לזה אומר הוא אוהב אותך, למה? כי מידת החסד, שזה מידת הכהן, שזה קו ימין, זה מקשר. ויש בזה חוכמה גדולה. שימין, שהיא האמונה, היא זו שמייצרת אהבה, היא זו שמייצרת השלמות. השמאל לא מייצר שלמות. הוא יכול לסייע כדי לייצר שלמות, למה? כי הוא צריך לגלות את האמונה שמחברת. לעזור לאמונה להתגלות, כדי להתחבר. לכן הלוי מסייע לכהן בעבודתו, כדי שהכהן יוכל לגרום לחיבור. שמזה הכהן מידת החסד. החסד זה הדבר המתפשט. הספירה שמחברת בין האלוקים שהיא הבינה לבין כל ישראל שהוא זירנפין, היא מידת ההתבטלות השלמה של האדם, היא אברהם אבינו שמחבר בין כל העולם לבין הבורא יתברך. אב המון גויים נתתיך. אתה השורש לכל גוי שהוא נקרא חיצוני, אתה אב שלהם. למה? כי הם המקור, הם באים ממך, ואתה גם בא ממני. אז אתה בדיוק נקודת האמצע. שזה מידת החסד שהוא אברהם אבינו. כהן... כהן לאל עליון. למה זה אהרון? משום שדרכיו של אהרון העלו אותו לזה. כי כל ימיו של אהרון היה משתדל להרבות שלום בעולם. ומשום שדרכיו כך, העלה הוא הקדוש ברוך הוא לזה. לכהונה. שיכניס שלום בפמליה של מעלה. כי על ידי העבודה שלו, שהיא עשיית שלום, שהיא מקשרת בין תחתונים לעליונים, הוא גורם זיווג קודש הבריחו ושכינתי. קודש הבריחו זה הזירנפין, זה הצילות. והשכינה הקדושה, המלכות זה הצילות, היא השכינה. ונעשה שלום בכל העולמות. משום זה, אמור אל הכהנים, ביני אהרון. מה זה הכהנים? שהם הבנים, ההבנות, הנובעות מהארון הרודף שלום. אם כך למדנו שכולם צריכים להיות קדושים או טהורים, מקדש את כולם ומזהיר את הכהנים על עבודתם, שהתפקיד שלהם הוא לעשות קשר, היא מידת החסד היוצרת קשר ומייצרת שלום. וזה תפקיד אהרון ובניו, דהיינו כל ההבנות הנובעות ממנו הן הבנות לצורך שלום. מי הכהן של אומות העולם? אברהם אבינו? ואני שואל אם זה אברהם אבינו, ומלכי צדק מלך שלם, מה התפקיד שלו? כתוב שהוא היה כהן לאל עליון. אז כך. כהן צריך לקשר, והכהנים, תהיו לי ממלכת כהנים, דיין הם מסתכלים על האנושות ככללים, יש את אומות העולם, ולא מבחינת פרטים, כל אחד ואחד בתוך עם ישראל, אלא כל עם ישראל והקדוש ברוך הוא. אז כל עם ישראל הם עם של כהנים. העם הזה הוא כהן, כלפי כלל האנושות, שהם כמו ישראל ביחס הזה. אז הם המקשרים בין הבורא לנבראים. שם הוא היה מייצג את הימין אבל מצד אומות העולם, ואברהם מצד היהדות. והיות ואומות העולם סטו מדרך הישר מזמן אנוש, ממנו התחילה העבודה שנקראת עבודה זרה, שעד אז לא הייתה עבודה זרה, התחילו לסגת מעבודה זרה. ו שם היה כהן אבל לעצמו, הוא לא היה ממש מחזיר את העם בתשובה.
אז יש הרבה צדיקים גדולים, והצדיק גדול מאוד, אבל מצד עצמו ולא מצד הכלל. אברהם אבינו היה מצד הכלל, ולכן בו אנחנו רואים את הכהן הראשון שמחזיר את העולם לבחינת אמונה. הוא המקשר, הוא מידת החסד, הוא המרכבה למידת החסד שמחברת, כיוון שהוא בנה את ממנו התחילה להיבנות היהדות. ובעבודת הנפש, מי מייצג אצלנו הכהן? מידת ההשפעה של האדם מצד העבודה היא עבודת ההתבטלות. ההתבטלות לעליון זה הכהן שמבטל את עצמו לגמרי, אין לו נחלה, אין לו רצון שלו, כל כולו רק עבודת השם. אלה תלמידי חכמים שנותנים את כל זמנם ומרצם לעבודת השם, ובהם צריך, אותם צריך לכבד יותר מאשר אדם פשוט. למה? כי הוא עושה את התפקיד שלו שמקשר בין העם לבין הבורא יתברך. בתוך האדם אנחנו רואים שהשכל, בהכרה הגבוהה שלו, השכל האמוני, הוא המקשר. ולכן הוא כמו הכהן שלו. ומה זה כהן? מנותק מהגוף. כי אם הוא חושב רק דרך עצמו, מה יהיה צלי מזה, הוא לא יכול להיות מקשר לעליון. להיות מקשר לעליון זה שכל אמוני שמנותק מעצמו. ולא כמו שמלמדים, תרגיש מה אתה רוצה מבפנים, מה אני שלך אומר לך מבפנים, ואז תדע מה, אתה, מה נכון. מה, זה לא ככה? לא, ממש לא. להפך, מה שאתה מרגיש מהגוף שלך, זה בדרך כלל לא נכון. אחרי שהבנת מה קורה למעלה, אתה צריך לראות איך זה נוגע לנקודה הפנימית שבך. בין המעגלים הפנימיים למעגלים החיצוניים, אז איך הסדר בזה? זאת אומרת, מצד אחד אנחנו למדנו שבעל הסולם אומר שדווקא אם אנחנו רואים שהחיצוניות, נגיד אומות העולם, הם רוצים להרע לישראל, הנקודה הפנימית, זה מראה שלא מחשיבים את הנקודה הפנימית מספיק. מצד שני, אנחנו למדנו שדווקא כשאדם הולך לנקודה הפנימית, אז דווקא מתגלים, דווקא לוחצים עליו, דווקא היצר הרע יותר מגולץ לו ורוצה להרע לו. אז איך הסדר בזה? הבא להתאר, מסיין אותו. הבא להתאמה, פותחין לו. מה פותחין לו? את הראייה שהוא תאמה. מה זה הבא להתאמה? מי בא להתאמה? היה צריך לכתוב לנו, הבא להתאמה, הורגים אותו. לא אומר פותחין לו. מה פותחין לו? פותחים לו את הידיעה שהוא תאמה. פותחים לו את הידיעה שהוא רחוק מהשם. מראים לו את הרע כדי שיוכל לתקן. נותנים לו דיאגנוזה נכונה ומדויקת של מחלתו. אבל מי שלא בא להתאמה, דיין, לא בא לראות מה החסרונות שלו, לא תמיד בטוח שהוא צדיק וכל בסדר אצלו, אז לא פותחים לו. לא פותחים לו את השער לראות את האמת. ההתחלה של העבודה היא קודם כל בראייה איפה אני, איכן אני פגום. ולכן צריך שקודם כל יבוא להתאמן, ואחר כך אם ירצה גם להתאר מזה, אז מסיינו מלמעלה. במה? בנשמת הקדישה, בתענוג מהאמת. עוד גימל, בבקשה, אדיאל, עוד גימל. עוד גימל, אמור על הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. רבי יהודה פתח, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך וגומר? מה רב טובך כמה אילה ויקירה, ההוא נאורה אילעד יקרי טוב. דכתיב ויער אלוהים את האור כי טוב. ודאו אור הגנוז, דבי עבד קודשבריך אותיו ועלמה. ולמה נעלה בכל יומה, בגין דבי מתקיים עלמה וקיים עלי. אשר צפנת ליראיך, לתנן נאורה אילעה עבד קודשבריך הוא קד ברה עלמה. וגניז לצדיקיה לזימנה דעתה. הדעות הכתיב אשר צפנת ליראיך. עוד גימל הסולם. אמור אל הכהנים בני אהרון. רבי יהודה פתח ואמר. מה רב טובך אשר צפנת ליראיך? מה רב טובך?
כמה הוא עליון ויקר, אור העליון, ההוא שנקרא טוב. שכתוב, וירא אלוקים את האור, כי טוב. וזהו, איזה אור ראה כי טוב? אור הגנוז, שבו עושה הקדוש ברוך הוא טוב בעולם. אז למה הוא גנוז, אם הוא כל כך טוב? אומר, ואין מונע אותו בכל יום ויום. מה זה יום? גילוי. אז הוא לא מונע אותו בשום גילוי. יש גילוי, נותן את האור. ובו מתקיים העולם. ועומד עליו. על מה? על אותו אור שהוא צפן. על זה עומד העולם. אם לא היה מסתיר את האור, היה מתקלקל העולם. אומר, זה שלקחתי את האור והסתרתי אותו, וזה מתקיים העולם. למה? כתוב, אשר צפנת ליראיך. כי למדנו? כי אור עליון עשה הקדוש ברוך שברא העולם, וגנז אותו לצדיקים לעתיד לבוא. זה שכתוב, אשר צפנת ליראיך, פעלת לחוסים בך. אז התשובה היא, הוא נתן. איך הוא קיים את העולם? על ידי זה שהוא נתן את האפשרות לקבל את האור על ידי תיקונים. אם הוא לא היה נותן את האפשרות לקבל את האור על ידי תיקונים, אז הוא לא היה שם את האור בצופן. אז למה הוא שם את האור בצופן? כדי שתהיה אפשרות לנברא מצד עצמו לקבל, ובזה הוא יחיה את העולם. זה נקרא אשר צפנת ליראיך. מה זה צפנת? שמתי בצפון. מה כתוב על הצפון? כתוב, לכל הרוצה להחכים ידרים. למה לא יצפין? הרי החוכמה נמצאת בצפון. הרי צפנת את החוכמה ליראיך, צפנת זה בצפון. שם נמצאת החוכמה, אז למה ידרים? כי בדרום יש מידת החסד. ואם יהיה לך את מידת החסד, זה יהיה התיקון שלך. ואם תעשה תיקון, תוכל לקבל מהצפון את החוכמה. אם לא, תלך ישירות לצפון, ותרצה לקבל את החוכמה עם מידה של גבורה. היא תפגע בך. אז שאלה איך אתה מתייחס לחסד, או סליחה, לחוכמה שיש בצפון. האם אתה בא עם מידת החסד, דהיינו עם צד האריה, או שאתה בצד עם הצד של הגיבור שבאריה, רק הגבורה. אם זה רק הגבורה, זה דין קשה. אם זה עם החסד, אז זה מרכך את הגבורה, מרכך, ונותן את האפשרות לקבל את האור. משמע שאפשר לקבל את האור על ידי תיקון, זה אומר שאתה תהיה שותף. ואם אתה לא תהיה שותף, אני אתן את האור ואתה לא יכול לקבל, אז אתה תמות. כן יוכל לקבל, תחיה. אבל אם אתה לא תהיה שותף, אתה לא תהיה, לא יהיה לך חיים משלך. כל האפשרות שלך לחיות, זה בזה שנותנים לך את האפשרות להיות שותף. ומה זה להיות שותף? שאני אצפין, ואתה תבוא תגלה. אז מה אומרים האנשים? אני אין לי כוח לחפש. אני לא בשביל לחפש. אני צריך שיתנו לי מוכן. משהו פשוט אני רוצה. פשוט, על השולחן ישימו לי את האור. אבל אומר לך, אבל זה צפון בתוך הזוהר. בתוך החוכמה זה צפון. אתה רוצה, אתה באמת רוצה להשיג את הדבר? תדרים. מה זה תדרים? תהיה כמו כהן. תבטל את עצמך. אתה רוצה להיות עובד השם? תדרים. ואז מה יקרה אם אני אדרים? תהיה בעל מידת החסד, תהיה כהן, תוכל לעשות שלום. ושלום זה אומר שתוכל לקבל את ההערה. אז איך כל התהליך הזה כמובן צריך ללמוד. אבל קודם כל להבין את הרעיון שאם תהיה בעל חסד בביטול עצמי, ותבלטת לעצמך כלפי האמת הגדולה, ולא תגיד, אני לא יכול ללמוד זוהר, אני עוד לא בן 40. אני לא יכול ללמוד פנימיות התורה, אבל שם צפון האור. אז תוכל לקבל את האור שצפון ולחיות. פירוש, שש בית אורות. א' אור הגנוז לצדיקים לעתיד לבוא. עתיד לבוא זה מדרגת גר דבינה. ואינו מאיר בעולם.
שאתה להסתכל על ההבדל בין גרד לבין אלזד לבין, להסתכל בחלק י' תלמוד עשר ספירות באות למד ח'. ב' אור הגנו, אור הנקרא טוב, הנמשך באור הגנו, המיר בעולם בכל יום, שהעולם עומד עליו. אז אם ככה יש בית אורות, אור שגנוז ואור שמאיר. מה זה אור הגנוז? אור המקיף. או מצד הרצון, יש רצונות שעדיין לא באו לידי גילוי שדרכם אני יכול לעבוד את השם. אז יש לי לתקן אותם לאט לאט. ויש את האור שכן מגולש. לא רואים שכבר תקנתי ועליהם אני יכול לקבל את האור. הכל כמובן מצד אור שהוא תענוג, אבל הוא צריך לבוא למקום של קדושה, ואז הוא מחבר ביני לבין המורה. אז מה תפקיד האור בעולם? מה התפקיד שלו? לתת לי תענוג? האור הוא אמצעי לקשר ביני לבין המורה. אז מה תפקיד האור? לא לתת לי תענוג. אנשים חושבים שלהיות שמח זה מטרה. להיות שמח זה לא מטרה. להיות שמח זה אמצעי כדי להגיע למטרה. מה המטרה? דבקות בהשם, אהבת השם. זה לא העיקר להיות שמח. זה העיקר להיות דבוק בהשם. והאמצעי יכול לעבור דרך שמחה. אז זה שהאור גנוז מכריח אותי לעשות תיקונים. כדי להתקשר לנותן המתנה, דרך מי? דרך הכהן, דרך מידת החסד. עולם חסד ייבנה, על ידי מידת החסד יכול להיבנות. עוד דלת. עוד דלת. פעלת לחוס עם בך, פעלת בזימנה דתברי אלמה. ההוא נאורה אב הקיים ונהיר מרשע דאלמה לסייפה דאלמה. קד הסתלקו צ'בריחו לאינון חייבין דזמינין לקיימה באלמה. גניזלה להוא נאורה דכתיב וימנע מרשעים אורם. וזמין להנערה לצדיקאיה לאלמה דעתי. ודה הוא אשר צפנת ליראיך, וכתיב, וזרחה לכם יראה שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. עוד על את הסולם. פעלת וכו', בזימנה דדבר וכו', פעלת. כי בזמן שנברא העולם היה האור הזה, עומד, ומאיר מראש העולם, ועד סוף העולם. דיינו, היה מאיר בכל המדרגה. ואפשר לומר שכך היה בין סוף. וכשהסתכל, הקדוש ברוך הוא בלו הרשעים העתידים לעמוד בעולם, דיינו, הרצון לקבל שעתיד, לצאת, גנז אור האור. אמר אם כך, אני לא אתן את כל האור. כי עלולים לצאת רשם, אני אתן רק באופן חלקי. ועכשיו אני אשאיר, אני לא אתן עוד פעם בצורה של אור עגול. כי אור עגול שאיר בין סוף, אם אני אתן אותו אחרי הבחירה ביתר דבקות, הוא יגרום לשבירה. אז הם לא חוזרים להיות כמו בין סוף, אלא חוזרים בבחינת קו לאחר הצמצום. אז גנה זה טעות, זה שכתוב והימנה והימנה מרשעי מורם. זאת אומרת, אם אתה, יש לך רצון לקבל מגולה ואתה רשע וחושב רק על עצמך, אז אני אמנע ממך את האור כדי שלא תחטא. אני לוקח ממך את התענוג כדי שלא תחטא. ועתיד הקדוש ברוך הוא להאיר אותו, את האור הזה לצדיקים, לעולם הבא. או לעתיד לבוא, כמו שאמר קודם. עולם הבא זה זדה בינה, עתיד לבוא זה גרדה בינה. וזה הוא אשר צפנת ליראיך, פעלת לחוסים בך. ופעלת סובב על פעולת הגניזה. אז מה שפעלת זה כדי להסתיר את האור שאפשר יהיה לקבל אותו רק על ידי תיקונים. וכתוב, וזרחה לכם יראה שמי שמש. כתוב, וזרחה לכם יראה שמי שמש,
צדקה ומרפא בכנפיה. דהיינו, דווקא בהסתרותיה, שזה נקרא כנפיים שמסתירים, דווקא בזה שהסתרתי את האור, זה לטובתכם, כדי שאתם תתאמצו, ואז תוכלו לקבל את האור מתוך שלמות, כיוון שאתם כבר שותפים. אתם נתתם את עצמכם, שבחינת היראה, מבחינת הדרום, עם מידת החסד, כדי שתוכלו להתקשר לחוכמה העליונה. אז אנחנו אמרנו על בני אהרון, שהם אלה שצריכים לקשר לבורא, והבורא עשה עניין מיוחד שהוא צפן את האור ולא נתן אותו בגלוי, כדי שיהיה מאמץ והוא יהווה מן אימון שאני רוצה להשיג אותו, להתקשר בקשר של אהבה לשם יתברך. עד כאן היום, שבת שלום.